מזכיר אצבע ראשונה, שנייה, שלישית ורביעית. עוד משהו שחשוב מאוד שתשימו לב אליו זה המספרי סריגים והמיתרים שאני אנחה אתכם להשתמש בהם. בואו נדבר רגע על המיתרים. בגיטרה, כפי שאתם יודעים, יש 6 מיתרים. לילה טוב, אבא. שומע ילד, עוף מפה כבר, נמאס, אתה עושה מלא אני רעש. עכשיו יוצא. הנה, אתה רואה אותי? זה אתה? וואי, אחי, מה קורה? תקשיב, אני כל כך שמח שראיתי את הפתק שלך, זה באמת ממש ממש שימח אותי לחשוב שאני אוכל לנגן שוב בגיטרה שסבא שלי הביא לי, זיכרונו לברכה. וואי, תקשיב, הגיטרה הזאת באמת היא הצילה לי את הקשר עם אבא שלי. עד שלא מצאתי את הגיטרה, לא היה לנו משהו במשותף. תקשיב, אני באמת כל כך שמח שהגיטרה של סבא שלי הצליחה לעזור לעוד אנשים. זה ממש מחמם לי את הלב. יאללה, אחי, אני זז. יאללה אחי, היה כיף לדבר איתך. יום טוב. יום טוב.